אבל מי שבוחר לעצור את הרכב ולא להשקיע, נותן למפלצת להיכנס בו מאחורה ובלי להשאיר שום פרטים. בזמן השירות הסדיר שלי למדתי שיעור חשוב מאוד על השקעות שאני מבין רק היום. נהגתי באחד הכבישים ליד הבסיס, כביש שאני מכיר מצוין ונוסע בו כמה פעמים ביום. רק שבאותו יום היה ערפל ממש כבד. מצד ימין תהום ענקית, ממול באות מכוניות, ובקושי רואים את הפס הפרדה בגלל הערפל הכבד. הדבר האחרון שרציתי לעשות זה להמשיך לנסוע, אבל כנראה שלעצור באמצע כביש דו-סטרי באמצע הערפל זה מסוכן פי כמה וכמה. אז מה עושים? מתאימים את הנסיעה, מורידים מהירות, נצמדים לפס הפרדה מימין, ומתאימים את הנהיגה למיומנות שלי ולתחושת ביטחון שלי כנהג. בדיוק אותו דבר קורה בהשקעות. תמיד יהיה ערפל כלשהו. פעם זו אינפלציה, פעם מלחמה, פעם סתם חוסר ודאות פוליטית. והתהום מצד ימין, זה הפחד שהכסף שלנו יימחק לתמיד. אבל מי שבוחר לעצור את הרכב ולא להשקיע, נותן למפלצת להיכנס בו מאחורה ובלי להשאיר שום פרטים. השקעה נכונה היא לא לחכות שהערפל יתפוגג, כי הוא תמיד יהיה שם. אלא להתאים את יכולת ההשקעה שלכם למיומנות ולביטחון שלכם. אם אתם חדשים, נוסעים לאט במסלולים סולידיים. ואם אתם יותר מיומנים וחוויתם ירידה או שניים, אפשר להגביר את הרכיב המנייתי בתיק שלכם. אבל הכי חשוב, לא להפסיק להתקדם קדימה. מרגישים שכל מה שקשור להשקעות הוא ערפל אחד גדול? אתם מוזמנים באהבה לדבר איתי.